עובדים? עובדים ועובדים מצוין. אוקיי. זאת אומרת, הוא קיבל חודש ראשון, אני חושב, משהו כמו 200 לידים. בחודש? בחודש, רק זאת אומרת, שבנינו לו איזשהו קמפיין שהוא נכון והוא טוב, שבדיוק תרגטנו, היו לו כל מיני קהלים רלוונטיים שיכולנו להשתמש בהם, גם כל מיני כאלה שהוא צבר. 200 לידים בחודש, חלומו של כל יזם, נראה לי שכל יזם שהולך לישון בלילה, כל מפרסם, ממש. חולם שהוא יקום עם 200 לידים בחודש. לגמרי, כן. אז זה לדוגמה עסק, שבאמת מקמפיין אחד, אפשר לייצר לו תוצאות שהן מדהימות. כן? זאת אומרת, זה ממש יכול לשנות עסק של בן אדם, ברמה שאתה עושה קמפיין, יש לך את החומרים הנכונים, אתה מתחיל לקבל לידים, ואם הפרסום הוא באמת נכון, אז זה משהו שבאמת יכול להביא לקוחות והרבה לקוחות.